שלום חברים, היום אנחנו רוצים לדבר למה יש אפשרות לעשות רע בעולם, למה יש אפשרות לסבול סבל ואיסורים בעולם, למה שיהיה רע בעולם, למה כל העולם מלא ברוע, רוצחים חיות למרות שהם רוצים לחיות, רוצחים אותם לבשר, ביצים, ביצים מונעים מחיות להביא חיים לעולם, לוקחים עצים, צ'אק, קורטים אותם לנייר טואלט, לנגרות, משחיתים את כל העולם. הבורא ברא עולם, משחיתים לו אותו, משחיתים את הטבע. למה הבורא מאפשר לעשות הפוך מרצונו? אז קודם כל, למה יש סבל בעולם? כדי שתבין שמה שאתה עושה זה משהו רע. אם אתה עושה משהו רע, אז אתה צריך לסבול על זה כדי שתדע שעשית משהו רע. אתה לוקח סוכר, מפרק אותו מתוך מכלול שלם, מבשל את זה, מפרק את החומר, הופך אותו לסוכר. הרס את החומר עכשיו בבישול. כדי שתדע שזה רע, אם אתה אוכל את זה, זה יעשה לך חורים בשיניים. השחט את החומר, זה משחית אותך בחזרה. עושה לך חורים בשיניים, כאבים. למה? כדי שתדע שעשית משהו רע. אוקיי. אז עכשיו עולה השאלה, למה יש אפשרות לעשות רע מלכתחילה? למה יש סבל? אני מבין, כדי לדעת איפה אני טועה בדרך. אבל למה לאפשר ביטות מלכתחילה? למה יש אפשרות לעשות רע? אתה, נראה לך שאתה מרוויח משהו מזה. אני עושה את זה, אני מפרק את הסוכר, הרסתי חומר, אבל זה טעים לי בפה. אז כאילו בשביל משהו אחר, איזו הנאה כלשהי, אני עלול להיות מוכן להשחית. בשביל ליהנות מטעם של בשר, מוכן לרצוח. אתה מקבל כאילו איזה תגמול כלשהו. ואז אתה מקבל, ביחד עם התגמול הזה, אתה מקבל גם מחלות, או נזק סביבתי, או כל מיני תופעות לוואי שליליות. אז השאלה למה? למה יש אפשרות לעשות רע ועוד להרגיש שאתה מקבל איזשהו תגמול כלשהו למרות שיש איזה תופעות לוואי שליליות? התשובה היא שהאדם, כשהוא גילה את הבורא, הוא שם לב שהבורא כל הזמן מעניק לו. בהתחלה בגן עדן הכל היה טוב, אנשים היו אוכלים פירות, הם נותנים לחיות לאכול פירות, והוא שם לב שהבורא כל הזמן נותן לו, והוא רצה להגיע למצב שגם הוא ייתן הבורא בחזרה. הוא לא רצה לקבל לחם חינם. מה, כל הזמן לקבל בחסד? אני רוצה להעניק בחזרה. מי שנותן לי טוב, אני רוצה להחזיר לו. אבל הוא הבורא, מה אתה יכול להחזיר לו? אתה יכול להחזיר משהו לבורא? לכן הבורא אמר לו, אוקיי, אתה רוצה להחזיר לי, אין בעיה. נאפשר לך לעשות רע, הוא אפשר לו לעשות כל מיני פעולות חדשות שהוא ברא לו אותם. ברא לו אפשרות לרצוח, ברא לו אפשרות להשחית, להרוס, לשרוף, לחבל. ואז הוא אמר לו, אתה רואה? יש לך דרך טובה ודרך רעה. אם אתה תבחר ללכת בדרך הטובה מהיום, ולא לפשוע ולא לעבור על רצוני, אתה תיתן לי סיפוק. מה אתה מחזיר לי? אתה מחזיר לבורא נחת רוח. ברגע שאתה חי כרצון הבורא מתוך בחירה, אתה נותן לו נחת רוח. אתה רואה, יש לי שתי דרכים. משתיהם יכולתי ליהנות, מההוא יכולתי גם לסבול על הדרך. זה ההנאה מושלמת, אבל לא בגלל ההנאה המושלמת אני רוצה אותך. ההנאה המושלמת רק מכוונת אותי שמדובר בדרך שאתה מעוניין בה, ואני רוצה לחיות כרצונך כדי לתת לך סיפוק. יש לי אפשרות לעבור על רצונך, ללכת לרופא שיניים שחורר לי ועשה לי סתימות וכל הדברים האלו, ויש לי דרך לחיות טבעי, לתת לגוף להחלים בגיל 100 צומחים שיניים מחדש. אז יש לי דרך לחיות טבעי, לחיות כרצון הבורא. אני יכול לעשות הפוך, להרגיש שאפילו קיבלתי איזושהי הנאה מזה, לסבול על הדרך, אבל יש לי הנאה כלשהי. ואני אומר, לא, אני לא רוצה לעבור על רצון הבורא, אני רוצה לחיות כרצון הבורא. הבורא הוא מה שחשוב לי. אני אומר לכם, היה לי תקופה שאמרתי, אני לא אוכל סוכר, לא אוכל סוכר, כי זה לא בריא, זה עושה חורים בשיניים. וכן היו לי נפילות פה ושם. הייתי אוכל סוכר, הייתי זה. אבל ברגע שאמרתי, אני לא אוכל סוכר, כי אני רוצה לחיות כרצון הבורא, ואם הבורא קבע שזה מזיק, סימן שהוא לא רוצה שנאכל את זה, ישחיתו חומר וישחית אותך בחדרה, המחשבה הזאת נתנה לי כוחות נפש לא ליפול יותר בדבר הזה. כי אני רוצה לחיות כרצון הבורא, זה כוחות נפש עצומים. אני רוצה לחיות כרצון הבורא, לא מוכן ליפול בזה, פשוט מאוד. אז ברגע שאתה יודע שאתה יכול להחזיר לבורא נחת רוח, אני יכול לחיות כרצון הבורא, זה נותן לך סיפוק. חוץ מזה, גם אתה מקבל תפיסת עולם רחבה יותר. במקום להיות כמו רובוט שעושה רק מדחפים ומנסיבות, אתה מתחיל לפעול מתוך ראייה רחבה יותר. יש בורא פתאום,
אני רוצה לחיות כרצונו, יש תפיסת עולם רחבה יותר, אתה נותן סיפוק לרמת תודעה גבוהה יותר שיכולה לשרות בך עכשיו. אתה נהנה ממשהו רחב יותר, אתה נותן סיפוק לנשמה. כשאני רוצה לחיות כרצון הבורא, זה נותן לי סיפוק. אני לא אומר, אני לא אוכל סוכר כי זה עושה חורים בשיניים. לא, זה שלב רדוד. אבל ברגע שאתה אומר, אני לא אוכל סוכר, זה עושה חורים בשיניים, אוקיי, אבל סימן שהבורא לא רוצה את זה, זה נותן לך סיפוק, אני חי כרצון הבורא. מה שמילא אותי, שהבנתי שאני יכול לחיות כרצון הבורא. אז אם לא היה לי אפשרות לבחור, לא היה לי ברירה, לא היה לי מה להחזיר לבורא. ברגע שיש לי אפשרות לבחור, ואני אומר, הבורא, אני אוהב אותך, אני רוצה לחיות כרצונך, זה נותן הבורא נחת רוח כביכול, וזה נותן לי סיפוק גדול יותר. התשובה הזאת כל כך סיפקה אותי שנוצר מצב שאנחנו יכולים להחזיר לבורא, שזה פשוט מדהים. אנחנו יכולים לספק את הבורא, לתת לו נחת רוח. וואו, מדהים. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!